ברק ניקסון בניצולים האחרונים של המסיבה ברעים. הוא החליט לשמור שבת, כמה שבתות מעניינות, אבל אז לקראת השבת השלישית באמצע חול המועד החליט, מסיבת טבע גדולה, אני לא וותר על זה. קיבל אישור, אל תיסע ברק, התחלת לשמור שבת, אמא, הכל יהיה בסדר, השם ישמור עליי. 6:30 בוקר בהתחרת את השבתי, הזקות החליטו את החורשה, מאות טילים נחלכו את השמיים, אווירת לילה נעלמה, צרחות, אני רוצה להיות בחיים, אני רוצה להישאר בחיים. פילסתי דרך, אני מגיע לרכב, יריות, מה יריות? RPG. יריות מכל הכיוונים. ראיתי מרחוק אנשים נופלים, החלתי לעוף המקום לפני שמתי מאוחר, נכנסתי לרכב, שתי ברכות מאחורי תנעתי, בום, הרכב מתנענע. RPG, אנחנו רצים, ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה, טנדרים, מקלעים, צרחות, מוות, יני. הקיצור, בסופו של דבר, הוא נכנס לשירותים. המוות מול העיניים, שתי נוסעות רצות פנימה, עוד בחורות, הוא נכנס לשירותים אחד איתם. זהו, לא נענו את התא כדי שמחבלים לא יראו את הסימן האדום, ואנחנו מתיישבים על המחולה, הרמנו את הרגליים, כופפנו את הראש ומעמדים לעבר הבלתי נודע. עשרות מחבלים, אני הרמתי את העיניים לשמיים והתחננתי בכל רמה. אבא, אני מבקש סליחה. אני כל כך מצר על מה שעשיתי, אבא שלא יצר להורים שלי שלא יבכו עליי. כדור מפלח את החדר, סנטימטר מהמצח שלי. הוא מתפרק בבכי, אבא, אני מבטיח לקחת את כל השבתות, אני לא מוותר על שמירת שבת אחת. רק תחזיר אותי הביתה, אני חוזר בתשובה. ישבתי שם, רימונים, צרחות, ואז פתאום זה צהל, זה צהל. רציתי לצאת מהתא, אבל הבנות אמרו איתי, תזהר, זה מחבלים, לא הבנתי. כל תאים נפתחו, ואז המחבלים קצרו את כל מי שיצא משם. 2 מלפנים, 1 מחליף מחסנית. ידעתי, זה צהל, זה שפה צהלית. אני מכיר את זה. הצבא הגיע צהל, צעקתי, פתיחות, הם מסתכלים, אתם הניצולים האחרונים, אתם ניצלתם פה, ניצלתם פה. אתם 3 היהודים האחרונים שירתו בחיים בכל האזור. בדרך הביתה לא שכחתי את הקבלות, הבטחתי לאבא שבשמיים, באותם רגעי תופת, ראיתי את מה שוללו. תודה אבא, אני מבטיח שאני אעשה את הכל כדי לשמח אותך כל ימי חיי. אחים ואחיות יקרים, השבת ניצחה, קבלות הטובות ניצחו, השינוי ניצח. אדם משתנה, אדם מקבל עצמו קבלות טובות, אדם מקבל עצמו החלטות טובות. אלוקים משנה את כל הגזירות ממנו. בואו נתחיל דרך חדשה בחיים, בין אם אנחנו דתיים, בין אם אנחנו חילונים, הכל עוד לפנינו, אנחנו צריכים המון עזרה מהשמיים. בואו נתחיל דרך חדשה, החלטות טובות, שינויים טובים וישועות אדירות. שתפו את הסרטון.